סוכין דף דלת, אנחנו מתחילים עם השורה 14 מלמעלה בנקודותיים. והשתא דקיימנן דלכולא עלמא אור אורתאו. אחרי שהגמרא סדרה וביארה שגם רב הונא וגם רב יהודה שניהם מסכימים שכשכתוב אור ל-14 הכוונה מהערב. אז מכדה בין לרבי יהודה בין לרבי מאיר בין לשתי התנאים האלה חמץ אינו אסור אלא משש שעות ולמעלה. מדאורייתא התורה אסרה לאכול חמץ רק אחרי שעה שישית, זאת אומרת מחצות היום והלאה. אז ונבדוק בשיט, תטיל על הבן אדם לעשות בדיקת חמץ שעה קודם, היינו בתחילת השעה השישית. וכי תאמה זריזים מקדימים למצוות, אז בסדר, מספיק נבדוק מצפרה, נבדוק מהבוקר. דכתיב, וביום השמיני ימול בשר אורלתו. וטניה, כל היום כולו כשר למילה. אלא שזריזין מקדימים למצוות, שנאמר, בפרשת העקידה, וישכם אברהם בבוקר. אתה לומד מכאן, שכשאברהם יזדרז, הוא יזדרז מהבוקר. הוא לא יזדרז מהלילה קודם. ואם תשאל, אולי הסיבה שהוא לא יזדרז מהלילה, כי הוא לא רצה לצאת לדרך בלילה. כיוון שזה מסוכן, אז אנחנו נגיד לך שתי דברים. אחד, שלוחי מצווה אינם נזוקים. ועוד דבר אומר תוספות, הרי היו שני נעריו עמו. אז אם כן, הוא לא היה לבד, הוא לא היה יחידי. אף על פי כן, כשהוא השכים, הוא השכים בבוקר. אומר רב נחמן בר יצחק, למה אנחנו מעדיפים לעשות בדיקת חמץ בלילה, בשעה שבני אדם מצויים בבתיהם? זה טעם אחד. בבוקר אנשים הולכים לשוק, הולכים לעבודה, אבל בלילה הם מצויים בבתיהם. ועוד דבר, ואור הנר יפה לבדיקה. אומר רש"י, אור הנר יפה לבדיקה בלילה. אבל ביום מחשיך. ואנחנו לומדים שהמצווה לבדוק היא מצווה לבדוק על ידי נר. כך הגמרא להלן תלמד. אומר רבי, הלכך, כיוון שיש לנו הלכה שבליל י"ד צריך לבדוק את החמץ, היי צורבא מרבונן, אותו תלמיד, לא לפתח בעידנה באורתא דתליסא דנגי ארבוסא. יש לו קביעות בערב להתיישב וללמוד, בטח הוא מפליג ככה כל הלילה בלימוד, שלא יישב ללמוד באותו הלילה של בדיקת חמץ. למה? דילמה משך להישמתי, אולי הוא יימשך אחר הלימוד ולא ישים לב, ואתי להימנועי ממצווה. אז לכן דבר ראשון שיבדוק את החמץ, ואחר כך ילך ללמוד. בואו מיני מרב נחמן, המזכיר בית לחברו ב-14, על מי לבדוק? מצד אחד, האם נאמר על המזכיר לבדוק? דחמירא דידי הוא. כי סוף סוף זה החמץ ששייך לו. ותוספות מוסיפים. ואם כן, חל עליו חיוב בדיקה לפני שהוא הזכיר. כבר הוא התחייב בלבדיקת החמץ. עוד דילמה, על הסוחר לבדוק. כי כרגע כשהוא שכר את הבית, דאיסורא ברשותי קאי. תושמע, המזכיר בית לחברו, על הסוחר לעשות לו מזוזה. למה? לכאורה עד עכשיו הבית היה ברשות המזכיר. ולא אומרים, הוא כבר התחייב במזוזה. חלק את הגמרא ואומרת שיש הבדל. הטעם בהלכות מזוזה, האמר רב משרשי מזוזה חובת הדרי. זה חובה על הדייר, זה לא חובה על הבית. אבל פה שבדיקת חמץ, לכאורה הבית התחייב בבדיקת חמץ. עוד לפני שהסוחר נכנס לפה, הוחמי, אמר לו רב נחמן בר יצחק תנין, המזכיר בית לחברו, אם עד שלא מסר לו מפתחות חל 14, על המזכיר לבדוק, ואם שמסר לו מפתחות חל 14, על הסוחר לבדוק. מה יש במסירת המפתח? רש"י אומר, הוא קניין הסחירות. אז כיוון שהקניין נעשה אחרי שכבר המזכיר נתחייב בבדיקה, הוא יבדוק. אבל אם לא, הסוחר יבדוק. בואו מיני מרב נחמן בר יצחק, שאלה שנייה.
המזכיר בית לחברו ב-14, הכוונה ביום 14. מה אני אומר? חזקתו בדוק מן הסתם בעל הבית כבר אתמול בלילה בדק? או, אין חזקתו בדוק. אתה אומר, למה אין נפקי מיני? לשאל, תקרא לו, תשאל אותו. אומרת הגמרא דלסה להי דלישיולה. הוא לא נמצא כאן, אי אפשר לשאול אותו. אז השאלה שלנו, להטרוך אל ההי מי? נחייב אותו לטרוח ולבדוק? אולי כבר בדקו. אמר לו רב נחמן בר יצחק קטן איסור. הכל נאמנים על ביאור חמץ, אפילו נשים, אפילו עבדים, אפילו קטנים. אז אומר רב נחמן בר יצחק, למה מאמינים להם? מה איתה מהם לכאורה עליו משום? וחזקתו בדוק. וכסבר הכל חברים הם אצל בדיקת חמץ. כל עם ישראל, אפילו עמי הארץ, כולם הולכים ובודקים חמץ. ולכן, בדבר הזה שהם חברים מוחזקים שבדקו כאן. מי אמר שכשאדם חבר לעניין מסוים, חזקה שהוא כבר עשה את זה? ותניה, חבר, כוון האדם שנאמן על המעשרות, שמת, והניח מגורה מלאה פירות, אפילו הם בני יומם, רואים שהם ממש טריים מהיום. הרי הם בחזקת מתוקנים. כי בוודאי חזרקה על החבר הזה שהוא לא יוצא מתחת ידו דבר שלא מתוקן. אז כך גם פה, אם כולם חברים הם לעניין בדיקת חמץ, ודאי בדקו. לא תאמר או ממאי. דיל משייני אחה, משום דקו אמרי הנה. איך תלמד מכאן שהכל חברים ממצא בדיקת חמץ? אולי אין כזאת חזקה. אולי פה בגלל שהעבד, האישה והקטן אומרים מפורש שהם בדקו. אומרת הגמרא, מה, אתו אמירי דהן עמידי משו שיתבי? איזה משמעות יש לאמירה שלהם? הרי הם לא נאמנים. אומרת הגמרא, אז הפוך, אז בוא נחשב רגע. אלא מה, מה אתה רוצה לומר? מה עיקר הטעם דחזקתו בדוק? אז היי, הברייתא שאמרה, הכל נאמנים, היא לא הייתה צריכה להתבטאות ככה. הייתה צריכה לומר, כל הבתים בחזקת בדוקים, ב-14 מבא אלה. מה זה משנה? מה אמר? הקטן או האישה או העבד? אומרת הגמרא, אז בוא נביא ראיה הפוכה. אלא מה, אם משום אמירה דהנה? לא אמרי הנה, לא. לא נגיד שהבית בחזקת בדוק. אז אדרבה, תפשוט מינה, דהן חזקתו בדוק, ותוכיח שמי שסוחר בית ביום י' ד' והוא לא יכול לשאול את המזכיר, יהיה חייב לבדוק מחדש. אומרת הגמרא, לא, אין לך ראיה. לא, למה אם אין לך חזקתו בדוק? ואחר, במה עסקין, אני לא מוחזק לנו, אני לא בדק. אנחנו יודעים, יש לנו איזה חזקה שהוא לא בדק. ואף על פי כן, כהם רענה, מי זה הנה? העבד, אישה וקטן, בדקיני, הוא כן בדק. מהו דתם אלוהי להמנינו רבונו? משמע לא, כיוון זה בדיקת חמץ מדי רבונו. למה בדיקת חמץ מדי רבונו? זה מדאורייתא בביטול בעל מסגי. אומר רש"י, מאיפה יודעים שביטול בעל מסגי? כי כתוב בתורה, תשביטו. לא כתוב תבערו, ותשביטו, הכוונה השבטת דלב היא. ורשי בעמוד הקודם אמר, מסיח דעתי מיני, ואב אלי כאפרה. כן, תוספות אומרים שלא לומדים את זה מתשביטו. אלא תוספות אומרים, שביטול זה כמו הפקר שיוצא מרשותו. אז אם כן, רבנן יצריכו לעשות בדיקה. כיוון שזה דין דרבונו, נאמנו רבנן בדרבנן. אבל אם זה הדבר דאורייתא, לא היינו מאמינים להם. יבוא אלו, המזכיר בית לחברו בחזקת בדוק. ההוא הסוחר נכנס פנימה, הוא מצאו שאינו בדוק. מה הוא? האם יכול לבוא עליו בתלונה, ועל ידי זה לבטל את כל העסקה? מיהו כמקח טעות או לא? תוש מה דאומר הבית. לא מבויה באטרה דלא יהו אגרה. ובדקו, בדרך כלל, לא מבויה במקום שבדרך כלל הבעל הבית בעצמו בודק. הוא לא סוחר פועלים. דניח אלי לאיניש לקיום המצווה בגופי. ברור לנו שבדעתו יש הסכמה, שגם אם הבית לא בדוק, הוא מוכן לבדוק. זה מצווה בגופו. אלא אפילו בהתרדיה ואגרה ובדקו, שרגילים להביא, בודקים ולשלם להם איזה שכר. שזה כאן נהיה כבר עניין ממוני. אף על פי כן, דניח אלי לאיניש לקיום המצווה בממוני. ולכן הוא לא יכול לבוא עם טענה שלא מקח טעות. עד כאן. דף דלת.